כן, מה השאלה? תלות רגשית, טוב או רע? נו, נו, הבנו שזה טוב, הבנו שזה רע. זה השאלות של ילדים קטנים, כאילו מה שאלה. טוב, טוב, בוא ננסה להסביר, נו. בוא נסביר מה טוב בתלות רגשית, ובוא נסביר מה לא טוב בתלות רגשית, אוקיי? זה אתה שאלה, לא טוב או רע. למה זה טוב, למה זה רע? אז ככה, מה זה תלות רגשית? זה חווה של עבד, נכון? מה זה אין תלות רגשית? חווה של מלך. אבל מה יותר טוב, מלך או עבד? תשובה, שניהם. הבנת? לא, תסביר. מה הבנת? מה, תן דוגמה. בוא אני אסביר לך. תלות רגשית זה טוב מאוד. זה טוב, אבל בהסתייגות שזה טוב מאוד. אם אין לך שום תלות רגשית, אז הכל מושלם אצלך. אם יש לך תלות רגשית, אתה יכול יותר טוב ומושלם. אבל אז על חשבון זה שזה מושלם. לדוגמה, בן אדם שאוהב לאכול דבר אחד יותר מאשר דבר אחר. מצד אחד, זה בעיה חמורה. כי הוא לא יכול ליהנות מכל האוכל. אם אין לו את מה שהוא אוהב, הוא נהנה פחות. תלוי רגשית בטוב. נכון. בטוב מסוים. בצורה מסוימת, לא בטוב. בצורה מסוימת שהוא חושב שהיא טוב. כן. מצד שני, עכשיו הוא הרוויח. כי אם יש לו את זה, אז הוא נהנה יותר מאשר אם, לא, מאשר אם סתם היה אוכל משהו. נכון. אם הוא לא היה אוהב את זה, נגיד עיוור, אם לא אכפת למה הוא לובש, אז זה לא משנה למה הוא לובש. אז הוא הפסיד את ההנאה מכך שהוא יכול ללבוש משהו יפה. נכון. אז אם הוא עכשיו לא עיוור, אז הוא נהן יכול ליהנות. יש לו עוד סוג הנאה. אבל כי הוא יכול ליהנות מזה שהוא לובש בגד מיוחד. אבל מצד שני הוא גם מרוויח סבל. הוא גם מרוויח סבל. כי עכשיו הוא יכול לסבול מזה שהוא לא לובש משהו עיוור. שני צדדים. אז מה עדיף? מה זה הטוב מאוד? מה עדיף? עדיף שתבין ששניהם זה רע, או שניהם זה טוב. ושתהיה מעל שניהם. מה זה הטוב מאוד שהזכרת? או שתהיה מעל שניהם? טוב מאוד, כן, שתהיה, שגם זה טוב לך וגם זה טוב לך. טוב מאוד זה הפניה לספר, לפרק בספר שמדבר על מה זה טוב מאוד. דהיינו, יש לנו הסבר, אני אסביר לה עכשיו בקצרה. טוב מאוד, הכוונה היא זה טוב, אבל מאוד. כאילו, אמת יש אחת בעיקרון, למרות שזה הפוך. יש בספר הסבר זה הפוך, שיש הרבה שקרים, לא, יש הרבה אמת ושקר יש אחד. לא משנה, בקיצור אפשר להפוך איך שרוצים. עכשיו הנושא פשוט. האמת היא שזה שולחן. אם אתה נגיד זה שולחן משהו נוסף, זה כבר לא אמת. או שזה טוב או שזה רע, מה זה טוב מאוד? מה זה מאוד? מאוד פירושו לא מספיק. כשמישהו אומר אתה צריך להתאמץ יותר, זה כאילו, אבל לא כמה שאתה צריך. כאילו, יותר. זה לא בזה. אתה צריך לסיים את זה, לא אתה צריך להתאמץ יותר. אתה אומר, זה טוב מאוד, פירושו שלא מספיק טוב, כאילו יכול להיות עוד יותר. התחלתי להיכנס ליחסות. עכשיו, טוב מאוד פירושו, מצד אחד, יותר טוב מטוב. הוא לא סתם טוב, הוא טוב מאוד, זה לא סתם מושלם, זה מושלם פלוס. מצד שני, אם התחלת יותר ממושלם, התחלת להסתבך. מושלם זה מושלם, עכשיו התחלת לסטות לא מושלם. תשאר על המושלם. טוב מאוד זה בדיוק כמו כמעט טוב? בדיוק, יש לו את הדואליות שלו. אתה מדבר על זה גם בנושא, בספר, אם אני לא טועה, מבחינת האחדות, שזה הכל טוב, וטוב מאוד שחזר הכל אחד, האחדות. נכון, משהו כזה, דוגמה. אם אתה מבין שהכל אחד, אז הכל טוב לך. לפחות לא רע לך, אוקיי? אבל מצד שני, אתה אומר, לא, אבל אני רוצה שיהיה לי יותר טוב. למרות שזה לא נכון, כי בראשון אין לך גם את הרצון שיהיה יותר טוב. בראשון, מהצד של נקודת המבט הראשונה שהכל אחד, פה בעולם לא יותר טוב. כי הכל אחד. נגיד היה אחד טיפש בפייסבוק כתב מה טוב בזה שיש מלחמות. כי אם לא היה מלחמות, יש שעמם. לכן יש מלחמות. כן, אבל מה שהוא לא יודע, זה שאם לא יש שום מלחמה, אז גם לא יצטרכו שיהיה מלחמות. עצם זה שאתה רוצה שיהיה מלחמות, זה בגלל שבתוכך יש מלחמה. כן, כן. אם בן אדם בתוכו, למה בן אדם אומר משעמם, ניקש בתוכו מלחמה, אומר, אני רוצה משהו אחר, רוצה משהו אחר, אבל אם לא תהיה בתוכך שום מלחמה, אז לא תצטרך שום מלחמה, אתה לא צריך לפתור את המלחמה, כאילו, תבין? כן, אבל זה נכון, לא, אם אין לך שום מלחמה, אתה לא חסר לך מלחמה. אם אין לך שום מלחמה, אתה לא חסר לך מלחמה. אבל נכון למה שאמרת על האחדות, רגע, לכן, נקודת המבט של האחדות, לא צריך את הנפרדות. ובאמת אין נפרדות, כי זה אחד. בנקודת המבט, הבנו, בנקודת המבט של האחדות, התשובה לשאלה למה יש עולם, היא שאין שאלה למה יש עולם, כי זה אחד עם אין עולם. בסדר? עכשיו, בנקודת המבט של הנפרדות, אתה אומר, תראה, אחדות זה חיסרון. זה רק אחדות. אנחנו בנפרדות עשינו את זה יותר טוב. עשינו את זה יותר טוב, אבל גם עשינו את האופציה שזה יהיה רע. יכולת לדוגמה, את פעם היית אלוהים, והכל היה לך מושלם.
עכשיו, מהצד שאת רק אלוהים, מהצד של האלוהים עצמו הראשון, הכל מושלם גם עכשיו. מהצד שאת לא אלוהים, אז את אומרת, תראה, פעם שהייתי אלוהים, היה לי מושלם, אבל לא יכולתי ליהנות ממשהו מסוים, כי היה לי הכל. לא יכולתי ליהנות יותר. עכשיו אני כאלוהים גרמתי, עכשיו אני כאלוהים גרמתי לעצמי שלא יהיה לי, ועכשיו אני יכול ליהנות יותר. אבל עכשיו אני יכול ליהנות פחות. הבנת? שיש כמה צדדים למטבע. וזה נקרא סם החיים וסם המוות. אתה יכול, בצד אחד יש שתיקה, אין בזה לא סם חיים ולא סם מוות. אבל אם אתה מתחיל לדבר, אז אם מבינים אותך למחל, זה נקרא סם מוות. אבל בצד שני יש בזה גם סם חיים, מורבר. וכל אחד מבין את מה שהוא רוצה להבין, כל אחד לפי הכלי קיבול שלו. אז במקום שהוא מבין, יכול להיות שעבורו זה סם חיים, למרות שמאחדות הוא בסם המוות? עוד פעם. כל אחד יש לו... כן, כן, מה השאלה? אני שואלת... האם? האם לגבי אחד אותו דבר זה סם חיים, ולגבי שני אותו דבר זה סם מוות בלימוד? טוב, את אומרת משהו אחר. יכול להיות... ששם המוות שלה, נגיד, זה שם החיים שלך. אבל זה עדיין שם מוות עבורה. כן. כשיהיה לך את שם המוות שלה, אז יהיה שם חיים עבורך, ואז שתתרגלי לזה, זה יהיה גם שם מוות עבורך, ותצטרכי שם חיים יותר גדול. לדוגמה. אם נגיד, יהיה לך את השכל שיש לי היום, זה יהיה לך שם החיים. אבל לי, השכל שיש לי היום הוא שם מוות, כי אני רוצה יותר. עד זה הכוונה. שם המוות למעשה לפי... זה תמיד ביחס למשהו. אוקיי. תמיד ביחס למשהו, ביחס ליותר טוב. אחד שיש לו חגורה ירוקה, זה טוב או רע, תלוי ביחס למי, ביחס לו זה פחות טוב, אם הוא יהיה זה יידרדרות, אם הוא זה יתקדמות. אם הוא שלא מבין שום דבר, יהיה לו חגורה ירוקה, אז זה שם החיים עבורו, אבל זה שם המוות עבור הוא שנמצא בחגורה סגולה, שחורה, טורקית, לא משנה. הבנו?